שלום לחופרים, אני רוצה לחלוק איתכם אז עוד ניסיון שהייתה לי כאן במעבדה. אני מעריך שמי מכם שהוא חובב אלקטרוניקה, סאונד או בורד דיזיינר שהוא הנדזון נתקע מזה מדי פעם ויכול להתחבר לתחושה. התחלתי איזשהו ניסוי קטן במעבדה ואני מצפה לראות 100 קילו הרץ נקי, ומה זה כל הבלגנים האלה כאן מסביב? אני לא הצלחתי להבין מאיפה הבעיה. זה גם קרוב מדי, לא נראה כמו בעיות של פילטר דיגיטלי וכדומה. והתחלתי מסע, אז בואו נתחיל בהתחלה שלו. מה בכלל אני עשיתי ואיך הגעתי למסקנה מה קרה. אז יש כאן לוח שעשיתי, איזשהו לוח שאמור לעזור לי בכל מיני ניסויים סביב A2D, כשיצרתי בו שני ערוצים. יש לו סינגל אנדד, כל ערוץ בפני עצמו, הוא יכול לעבוד דיפרנציאלי כשיש לו פילטר דיפרנציאלי, וכל פילטר לערוץ הוא פילטר common mode כשאנחנו עובדים במוד דיפרנציאלי או פילטר רגיל. יש לנו כאן שתי ערוצים, הערוץ האדום והערוץ הכחול. זה הסטאפ בגדול, כששניהם פילטר סביב ה-250 קילו הרץ נקודת 3 dB. ומה אנחנו רואים? אז חוזרים לכאן, מפעילים, אפשר לראות שהפילטר כאן מלא בבלגנים מסביב, ואם אני אכניס לנו כאן את הערוץ השני, אחרי שהוא מתייצב, כאן נראה די נקי לעומת מה שהולך פה. והשאלה היא למה? אז דבר ראשון שכדאי לעשות זה צריך לזכור סקופ זה דוגם, ולכן יכול להיות שיש לנו בכלל בעיה של איילסינג. אז באמת אם הדבר הראשון שעשיתי, ניתן לראות שהגדלתי את הקצב דגימה ו100 מגה נשאר, אבל המעצבן הזה עברנו לכאן 300 קילו, זאת אומרת מדובר בהרמוניה שלישית שמגיעה מהסיגנל המקורי. ואז השאלה היא למה? אם נחזור למעגל, ניתן לראות שיש לנו כאן בעצם נגד של 500 קילו, 550 קילו בכל מקום, תאמינו לי זה בודק, 0 עומק לאוויר, ואת הקבל לאדמה, כשכאן הוא בצבע לבן וכאן הוא בצבע חום. שניהם 1 ננו פרד, שניהם הם 0.402. ההבדל היחיד ביניהם שבערוץ הבעייתי, הערוץ האדום, יש לנו כאן X7R לעומת NPO. וזה יכול להראות מה ההבדל ביניהם. למה כדאי לפעמים, אפילו בפילטר לואו פאס פשוט, להשקיע בקלאס 1 NPO ולראות את הדברים כמו שצריך. מקווה שנהנתם ותבינו את ההבדל של מעל 70 dB יחסות סורי שנתקעתי לרגע. אנחנו רואים כאן כמעט 80 dBc THD בערוץ הראשון לעומת 63. זאת אומרת הוספנו כאן לא מעט, יותר מפי 4 הקטנה של ההרמוניות, ואתם צריכים להחליט אם זה שווה את זה. מקווה שנהנתם, נדבר בהמשך.